שלמה הומו כוסל אום. המורה המחליפה אמרה לכולם להסתדר בזוגות, ורק שלמה הומו כוסל אומו נשאר לבד. אני אהיה הבת זוג שלך, אמרה המורה המחליפה, ונתנה לו יד. וככה הם טיילו בפארק, ושלמה הומו ראה סירות באגם המלאכותי, פסל ענק של תפוז, וגם ציפור אחת חרבנה לו על הכובע. חרא נדבק לחרא, צעק יובל מאחורה, וכל הילדים צחקו. עד השים לב אליהם, אמרה המורה המחליפה, ושטפה לו את הכובע בברז. אחר כך בא מוכר ארטיקים, וכולם קנו ממנו קרטיבים. שלמה הומו אכל ארטיק גלי גל, ואחרי שגמר אותו, תקע את המקל ברווח בין הבלטות של השביל, ועשה כאילו טיל. הילדים האחרים השתוללו על הדשא, ורק הוא והמורה המחליפה, שישנה סיגריה ונראתה די עייפה, נשארו על השביל. המורה, למה כל הילדים שונאים אותי? שאל אותה שלמה הומו כוסל הומו. מאיפה אני צריכה לדעת? משכה המורה בכתפי השמוטות. אני בסך הכל מורה מחליפה.